לי את ה-25. איך אתה מדבר, נועם, חבר? שלח את האפטר 25, נו. דקה. כן, אתה בן 8, ראינו את הסרטון שעשית. שלח לי את ה-20, וואי, נועם, אני... כן, בוא תהיה גבר, מבטיח שאם אתה מראה את זה, אני מוכן לנדור שאני מפיץ את המספר שלך בכל פיוטר. זה פרמן. זה בלקליסט מפיוטר. מעניין לי תחת. בלקליסט מפיוטר לכל החיים. אתה יודע מה זה מעניין? אתה יודע מה זה מעניין לי? לא, אז תפיץ. שקודם כל כנראה אין לי אומץ להפיץ את שלי. כן, בוא תהיה גבר. גם אני אשלח כאן, אחי, ואז אני אשלח לכולם, כל הפיוטר אני אשלח להם בפרטי, אחד. בדיוק. אחי, למי יש כוח לשלוח לכל אחד בפיוטר את המספר טלפון, עד שתגיע ל100 כבר תתאייש. אתה תהיה מאוש. איזה טיפש, לא יהיה לו כוח. מה לא יהיה לו כוח? מה אני שומע? נו, גם אם הוא יעשה את זה הוא יקבל פרמה, אם הוא ישלח את זה בפרטי הוא גם... לא רשמתי. אתה יודע כמה אנשים יש בשם נועם גואטה? זה היה לפני שנה, הם מסכן, אחי, זה תמונה לפני שנה. לא, זה לפני שנתיים, נועם, אחי, זה מהספר כן, מזור לפני שנתיים, אחי. אני לא מכוער, אחי, אני המלך. הוא מנסה לתפוס אותו. כן, שוב, אתה תימני מסריח, איך אתה מדבר? חמצנו. יש לה בהם תימנים. וואי, יש לך אותו קול, מבטיח. אחי. לי את אותו בג'וב. לא יכול לעשות לראות. אני יוצא, אני מאוד חדש, טוב חדש. כן, אתה רוצה לראות איך אני הולך לקדר של הבוט מניו? השם עובד? נועם, השם עובד? רגע. תשובה, ירדת בזה. לא, הוא שחור. כן. טוב. ירידה זה לא ירידה לשחקן. ירידה לשחקן זה... אח שלי ירידה לשחקן. תגיד, אמרי, שאלה אמיתית, אמרי. יש לך מישהו בגן מעל גיל 15? כן, היה אמור לבוא לי מישהו בן 15. וקוקו אולי בא לי לגן, שהוא בכל בן 20. כמו ברב. תהיו? גבר, להפוך אותך? נהפוך אותך! חבר. המציאות או סתם? כן, לפחות אני לא תימני בן 13. הבנתי, זה הדיבור. לפחות אני לא תימני בן 12. הבנתי את הדיבור. אבל למה לא מאיימים עליך? רגע, איך? זה בטוחן אותה. אח שלי, שתוק. שתוק כבר. אנשים! אני לא יכולה לבוא לך את הקריזה! טוב, אוי לא, רק לו קריזה מגיא תשובה, סליחה. אמא, לא, זה פחד. איזה גורט, אחי, איזה גורט. שומע, החבר שלך זה הציץ בחדר, ידפוק, תשובה שתוק כבר. כן, מי, אז זה האביב הזה, זה שהסתובב בסרטון שלך? שזרק עליך כיסא, שזרק עליך ושעשה לך מחצרוני הטמבל? לא, הוא לא זרק כיסא עליו, הוא זרק כיסא על הצלם. גיא תשובה זה הראשון. אתה לא.
שלח. תשובה. תראה, פתח. פתח שם. תראה גם אמרת שהוא יפה, אז מטומטם. תשמעו, הנה הוא פותח עליך כתשובה. הנה הוא בטיקט עליך. הוא פתח עליך, זהו, הנה אני רואה, מהמסך השני שלו פתח עליך. יואו, לא עושה. למה הוא עושה ככה? הטיקט. יש לו, לי יש, אני שולח לו עכשיו פרטי. של מה? של מה? על מה אתם בוטחים עליו? על מי? מי פותח עליו? אני פותח על גיא תשובה, על MG, אחי. יאללה, כולם בבן. יאללה חברים, כל מי שצריך מבד. וואי, סוף סוף. לא משנה. יאללה! יאללה, לך לזגוריה, תמל, לך אין דניה. זהו. שוב, אתה חמוד, אתה יודע את זה? הוא בן 6. $50? אני בשוק! מה זה הדיבור הזה, התשובה? $50? אני ממש בשוק. זה ממש לא... אני לא מאמינה לזה. התשובה... מה זה הדיבור הזה? תשובה, את לא מאמינה לזה? אתה לא עונה וואי, אין לי לי כוח כבר לקטוף. הבנתי. כן, אתה רוצה שאני אפיץ פה את המספר שלך? קבל איך אני מתקשר אליך מחסוי. תהיה בטלפון. אתה רוצה אני אספים את ההודעות? כן, אני הולך לחבר שאתה יודע, יש לו בוט כזה שמספים אותך. עמית דביר יש לו בוט כזה. מי זה עמית דביר? לא, זה דרך בוט, אחי, זה מספר של בוט סתום. יש לך את הבוט הזה, נועם? כן. שלח לי אותו, תהיה גבר. מה השם של הבוט, נועם? אימא'לה. אתה יודע שכל אחד יכול למצוא את זה, גם את התמונה של... תענה, תשובה, תענה! כן. זה לא המספר שלך? רגע, רונית החמודה. איפה רונית? כן? בוא נראה אם יש לך ביצים. בוא נראה אם יש לך טיפת ביצים. בוא תראה, בוא תהיה גבר. בוא תהיה גבר. יו, בא אלינו מישהו אחד הגברים להגן, אם אתם לא מבינים. תסתכלו. סבוד של תירוצים, אני זורע. כן, שלח, נודר אם אתה שולח את זה. תראה עליו טיקט, נודר, הנה, אני פותח עליו. אני בבן? רגע. יש לי תמונה שאתה עושה MG, אמרי. וואי. איזה MG, אני לא יודע מה. לא, אתה מבא, אם אני רוצה את זה... יו, אני לא פותח עליך, אז הוא יפתח עליך. גיא, גם אתה תהיה מבן, חבל, גיא, גם אתה תהיה מבן, על MG. הוא לא עושה MG מסכן. מחקתי רק כדי שלא יחפרו לך, אבל בסדר. יו! פתח, אחי, פתח! לא רוצה שיחפרו לך, אבל פתח, לא כזה אכפת לי.